זה היה שיר הקראנץ', תודה רבה. דבר אחד חשוב, כששמים את הבלילה של הלפיף, אם עושים את העיגולים או מורחים על כל התבנית, חשוב לעשות שכבה דקה כמו שהראיתי בסרטון. היום כשצילמתי, אז גם ניסיתי לעשות יותר עבים. הם יוצאים קראנצ'ים, אבל זה קראנצ'י לא נכון, זה קראנץ' כזה ששובר קצת השיניים. אז המרקם הנכון, הקראנץ' הנכון של הפאפדם, זה כשהם דקים והוא נשבר בקלות.